אני מבצע אותו מיד שלי, שעומדת מבפנים לעמוד, והיד השנייה שלי שעושה כיסוי מלמעלה, ובעצם אני עושה את העלה של הגוף שלי למעלה, וסוגל את רגל הפנימית שלי על עמוד, בצורה הבאה. כמו שהייתי מלמעלה, אני הבנתי את הידיים שלי למעלה, הידיים של הגוף שלי יתפס למעלה. אז לאחר מכן אני בעצם פותח את הרגל שלי הקיצונית החוצה, ופותח את היד שלי גם כן החוצה. אוקיי, שעה הבאה זה החלפת רגל. אני צריך להחליף את הרגל שמאל שלי בימין ולהוציא אותה החוצה. אני עושה את זה גם בעזרת היד שלי השמאלית שעוקבת אחרי רגל שמאל וסובבת על עמוד אחריה. סגירה של הרגל השמאל עוקבת אחרי רגל שמאל ופותח את רגל ימין החוצה. ובעצם לאחר מכן המטרה שלי זה להביא את משקל הגוף שלי למטה. על מנת שיוכל להגיע למצב שבו יוכל לצאת לדרום. פתיחה, סגירה של הרגל, החלפת הרגל, הגוף שלי עובר למטה לכאן, אוקיי? זו הכנה לדרום. מכאן בעצם אני יכול לעשות דרום על ידי תנופה שלי של הרגל הפנימית, שהיא כרגע ישרה, שהיא ימין, בצורה הבאה, ולצאת חוצה. בעצם נעשה דרופ שעכשיו כרגע בנפרד, אני עושה אותו בעצם החידה שלי על רגל החיצונית. אז נשאר אותו מכאן. מגיע מזר הנעל שבו היה שלי למעלה, היא בקאפ גריפ על העמוד לכאן. בעצם לאחר מכן, הרגל שלי שברגל היא ישרה, צריכה להביא לתנופה לפנים לכאן. בגוף שלי צריך לבוא לצד השני. לפה. למשך כל הזמן היד שלי נמצאת פה על העמוד באחיזה של קפריל ורק לבסוף היא יכולה להתנתק. פתיחה, סגירה של החלפה. יודעים למטה? מגיעים לדרום. אני מקווה שזה היה מועיל ואני אתראה בימים הבאים.